בנו בארון, הם פוצצו את הדלת, השכן שלי נרצח, אותי הם שלפו מהארון, הם הביאו אותי לסלון של הבית, ואז הם הביאו את שני הילדים, את אשל ואת נגב אליי. מאותו רגע הם העבירו אותנו בין בתים כשהכל הרס וחורבן ודם. אשל בן 4.5 חודשים ונגב לקראת 4. העבירים אותנו בין בית לבית כשכל הזמן יש יריות בדרך, כל הזמן שלוליות של דם. הם שורפים את הבתים, רכבים שרופים, ואז הם מוציאים אותי ועם הילדים מחוץ לבתים והם הובילו אותנו אל הגדר שעוטפת את הקיבוץ. היה שם פרצה בגדר אנחנו מתחילים ללכת לעזה. אני והילדים והמחבלים כל הזמן אמרו לי קוויק, בינתיים יש כל הזמן יריות. אנחנו ממשיכים, עברנו את הגדר, נגב היה על אחד המחבלים על הכתפיים, הוא כל הזמן רק צרח שהוא רוצה לרדת, אשל היה עליי. ואז אנחנו מגיעים ממש כבר על עזה, אני רואה את הבתים, והם אומרים לי, הם עושים לי ככה עם היד, מורידים את אשל, והם פשוט הולכים לכיוון עזה, ואני נשארת עם שני הילדים, ואני מבינה שעכשיו אנחנו משוחררים. ואז התחלתי לחזור חזרה הביתה. לבד ברגל עם שני ילדים של השכנה שלך. לבד ברגל עם שני ילדים. הם הלבישו אותי. שבעצם את בתוך עזה. כשהם הוציאו אותי, כן, אנחנו כבר אחרי הגדר של המערכת, אנחנו כבר לקראת עזה. הבתים שבעזה מולי. כשהם הוציאו אותי מהממ"ד, מלבישו אותי ב3 חצאיות כדי שאני אהיה צנועה. שני ילדים איתי, עשיתי מין סל לאשל. ונגב שהיה פצוע ברגל מרסיס. זכר, והיה איתי קצת על הגב, והלך ברגל, והוא היה אמיץ. אמרתי לו שאנחנו צריכים להתרחק מהאנשים הרעים, ושאנחנו צריכים לחזור הביתה לאנשים הטובים. אמרתי לו שאז נחשוב מה הוא רוצה לאכול, ותכף נראה את אבא. ובדרך יש כל הזמן הפצצות, ואז אנחנו מגיעים לגבול, ואני רואה עוד חוליה של מחבלים. הם ראו אותי, לקחתי את הילדים, הסתתרנו מאחורי גבעה של חול, הם לא פגעו בנו והם המשיכו